ובכן, אנחנו חוזרים לחלק השני של הערכה. 15 הדקות האחרונות בגמר ליגה א' מחוז הצפון בין הפועל הרצליה לעירוני טבריה. 3-3 בתום 90 הדקות הראשונות. נזכיר, סתיו בן אהרון קבע 1-0 בדקה 34 להפועל הרצליה. בדקה 43 כפיר בן דוד הטבריאני איזן ל-1-1. יואל אבו חצרה המקומי עשה את ה-2-1. וממש לפני הירידה, סליחה, בדקה 45 זה היה 2-1, ממש לפני הירידה למחצית הראשונה להפסקה. דקה 58, 3-1, גל פורט לזכותה של הפועל הרצליה. במחצית השנייה גם כן, בדקה 62, אביאל גבאי המחליף מצמק ל-3-2, ובדקה 74, אושרי טוויל לחלוץ של טבריה מאזן ל-3-3. לירן ליאני, השופט הראשי, מוציא את המחצית השנייה של הערכה לדרך באדום שחור. זוהי הרצליה שתוקפת את השער משמאל המסך שלכם. רן ברקוביץ' לבלם גיל סלם, הבלם שלצידו נדב אמרן. אמרן מאבד את זה, גבאי בא לעזור להגנה שלו ומאבד גם הוא. יהיה כדור חוץ של הפועל הרצליה. האם נראה שער מכריע? זה 14 דקות וחצי שנותרו כאן לפני השריקה האחרונה. יש שם תנועה ליד הספסל של טבריה, וכבר שחקן אחד טברייני שמוכן עושה דרכו לעמדת החילופים. אבל הכדור הזה שמתנהל את הדס על הרחבה ומצא מסוכן להרצליה. כדור חוזר, עכשיו אולי תבוא בעיטה, אכן הוגן. הכדור הולך לקרן, קרן להרצליה. זה שלומר נוגן חן אגב, ולא חן נוגן, כי נוגן זה השם הפרטי. כדור קרן להרצליה. שישה אדומים ברחבה מחכים לכדור הזה, אבל הכדור הזה לא מגיע. ההגנה של טבריה מסתדרת ומרחיקה פעם אחת. עמית שפירה, תדסה משאיר את הכדור הזה עכשיו וחודר לתוך הרחבה, מקבל את הכדור הזה, לא, הכדור יוצא לקרן. קרן נוספת להפועל הרצליה. עדיין לא מתבצע החילוף של טבריה. האם זה 4-3? הכדור הזה כמעט מוצא את הרשת, אבל קולט ראשון את הכדור במרכז השער. עלייה טובה שם לאוויר. השוער עדית אדמור ניצב בטוח בשערו. לוקח את הכדור הזה. הוא הרחקה לא טובה, אבל סלם בא לעזור. אל סברי. זוהי טבריה עכשיו. גטאון. מזכיר שהוא משחק פצוע, גטאון, לא מקבל את הכדור הלא מדויק הזה של אביאל. עכשיו זו ההזדמנות להתקפה מהירה של הרצליה. החלוץ יואל אבוחצירה עדיין הולך בכדור, נותן את זה לרחבה, תדסה צריך לשחרר רוחב, בועט! עדיפה גדולה של תדמור, היה צריך לשחרר את כדור הרוחב. יואל אבוחצירה היה שם די חופשי, וגם סתיו בן אהרון חיכה לכדור הזה. אנחנו רואים חילוף בעירוני טבריה. לדעתי גטאון סיים את חלקו במשחק הזה, הפצוע נשכב שוב על הדשא. מספר 6 יצא, טריקו גטאון, מספר 16 של טבריה ייכנס, והוא שרון ענבר. קריאות הכפיים של הקהל הטבריאני לטריקו גטאון. טריקו, טריקו, קורא הקהל הטבריאני. כדור קרן להרצליה. שישה שחקני שדה בתוך הרחבה. גם אל סברי שם מחכה לכדור הזה, כדור טוב, אבל הנגיחה יותר טובה, הרחקה פעם אחת.
לא נגמר, אמרן שולח את זה על סף הרחבה, תדסה מקבל שוב את הכדור, מגביע טוב, ו... יציאה של תדמור, אבל לא הצליח להגיע לכדור הזה. הכדור הזה מורחק בשנייה האחרונה לקרן נוספת. דבר שרון אגב, בדרך כלל משחק בתפקיד, תפקיד המגן הימני, אבל ילך ככל הנראה. עלי אבוריה ימשיך בתפקידו, הוא ילך להיות קשר. בוא נראה עכשיו את כדור הקרן הזה, אבל הכדור מורחק. מכבש ולחץ אדיר של הפועל הרצליה, שנמצאת לא פעם ולא פעמיים בתוך הרחבה של עירוני טבריה. הוא מגיע כמעט, ותראו את המתפרצת המהירה הזו, איזה מצב מצוין לטבריה. שלושה, שניים מחכים ברחבה, כמעט חופשי, ארבעה על ארבעה, וזה שער, לא על סער, כדור נגע ביד לדעתי. לא, הכדור מורחק ממש על הקו, ויש שם פציעה של שחקן טבריה שנשכב שרו על הדשא. אני חשבתי ששחקן פשוט הציל את זה ביד לרגע, אבל טבריה מפספסת בצד האחר, ובצד השני מנסה הרצליה, אבל זו עבירה על טפירו שדורש צהוב. גל פורט ליד הכדור החופשי, אל סברי מבקש ממנו, תן לי כדור קצר. פורט מתעקש להגביה לרחבה, מחכים לו שם לא מעט אדומים. האם הוא ימצא את האחראה? לא, בסופו של דבר הוא מחליט ללכת קצר, להישמע לקפטן. פורט, 35 מטרים, 30 מטרים הגבה של שפירה. ואיזה פספוס שם אדיר, וברגע האחרון החכה של אבוריה. מתח אדיר כאן בקהלי שתי הקבוצות, כמובן בדקות האחרונות שעשויות להכריע ללא כל צל של ספק מי תהיה הקבוצה שתעפיל לגמר ביום שישי, גמר ליגת המחוזות בליגה א'. זהו גמר מחוז צפון א' של הליגה השלישית בישראל. אנחנו עם הוצאת כדור החוץ הזה של מתנאל תדסה שנכנס כמחליף. תוך הרחבה שלושה שחקני שדה מחכים. כדור לא טוב, מורחק פעם אחת, זה לא נגמר. שפירה לא מגיע לכדור ראשון, כדור נוחת אצל אבוחציר אבל מפספס אותו. טבריה נראית רעבה ועוקצנית במתפרצות שלה, עם שחקנים די טריים. נזכיר לכם, יש אחד כזה בצד ימין, גבאי. שכבר הבקיע המחליף. עמית שפירה. שוב שפירה. אמרן. טבריה עומדים ומסתכלים, עכשיו שחקן אחד יוצא קצת קדימה. הוא אמרן. חורנית לסלם, הבלם. רן ברקוביץ'. שבע דקות וחצי לסיום 120 הדקות. עמית שפירה. מתקדם כי נותנים לו. עדיין שפירה מתקדם. אל סברי. אמרן. הנה אושר טפירו עם הדריבל שלו, מנסה לעבור יותר מדי, הכדור עובר את קו הרוחב. אושר צריך ללמוד שאת הכדור צריך לשחרר ויותר מהר, כי זה עולה לו כבר בשני עיבודי כדור לפחות מאז שהוא נכנס כמחליף. עוד שחקן של טבריה שרוע על הדשא. רואים שם את מרן אבוריה, הבלם, מעניק לחבר שלו סיוע, והנה הוא על הרגליים, המשחק יימשך. נירן רוטשטיין, המגן השמאלי. הלוחות של טבריה, עידן ויצמן מוציא את זה. עיבוד של טבריה, אל סברי.
כדור עובר את קו הרוחב, זה יהיה שוב של טבריה. כפיר בן דוד מבקש את הכדור לראש, דן ויצמן רואה ושולח את זה לראש של בן דוד, אבל מתערב שם אל סברי. ושוב יהיה חוץ של טבריה. דן ויצמן הקפטן, הוותיק. חוץ ארוך שלו, לא מדויק, אל סברי ראשון. אין עבירה. יש נבדל. ארז בנודיס, מאמנה של הפועל הרצליה, עשוי לפגוש ביום שישי בעוד 5 ימים בגמר המחוזות באצטדיון יהלום בנתניה את אורי קרגולה. קרגולה מאמנה של מכבי יפו קביליו כיום, היה שחקן של ארז. רגע, בוא נראה מה התקפה אותו של טפירו, מקבל את הכדור לסף הרחבה, אבל מגיע ויצמן בזמן לעזור. עכשיו גל פורט יכול לבעוט, אולי מגביע את הכדור הזה, חופשי! ותדסה לא מגיע לכדור הזה, אבל משאיר את זה עדיין בתוך הרחבה, עובר את השחקן שלו, איזה יופי! משחרר רוחב! מורחק הכדור! וההזדמנות הזאת היא מפוספסת. איזה מצב להפועל הרצליה לסיים את המשחק הזה ולהכריע אותו בתוך החלק העמוק של ההערכה. אנחנו ב4 הדקות האחרונות בהחלט של ההערכה. הרצליה משחקת משהו בהליכה, אבל משחקת, באתי לומר מדויק, אבל הפעם המסירה הזאת לא מדויקת. עלי אבוריה שם במקום. הנה טפירו, שני שחקנים באים לסגור אותו, צריך לשחרר את הכדור, זה מה שהוא עושה. עיבוד של עמית שפירה. אושרית וויל מוריד את זה לכפיר בן דוד, משאיר את הכדור אצלו, בן דוד, יש עבירה עליו, כדור חופשי של טבריה, עבירה של גיל סלם, הבלם שעוצר את ההתקפה הזאת של טבריה, וגם הוא קצת התכווצץ לו באחד השרירים. לירן ליאני מחויב לשאול אותו אם הוא מעוניין בצוות רפואי שייכנס לתחומי המגרש, זה על פי החוקה. התחלנו לומר על אורי קרגולה, מאמנה של מכבי יפו קביליו כיום, היה שחקן של ארז בנודיס, מאמנה של הפועל הרצליה לפני 3 שנים במדי מכבי שעריים בליגה א'. יכול להיות מפגש מעניין ביום שישי הקרוב בין השניים. אגב, מלך השערים של טבריה, לירון אלימלך, שוחרר מהקבוצה לפני תחילת הפלייאוף. אלימלך כבש העונה 13 שערי ליגה. לפני בעיטות העונשין מ-11 מטרים שמסתמנות כאלו שהולכות ובאות, רק נאמר לכם שאילן סוויסה, מאמן עירוני טבריה, תרגל באימון המסכם בעיטות מ-11 מטרים. כמעט איבוד כדור של הגנת הרצליה, יש שחקן של הרצליה שם שרוע על הדשא, וגם שחקן של טבריה שרוע על הדשא. הם כבר לא יכולים, אנחנו בשתי הדקות האחרונות של הערכה. לירן ליאני כמובן עוצר את המשחק. נוגן חן, המגן הימני של הפועל הרצליה, ישלים ככל הנראה את 120 הדקות. עוד שחקן של הרצליה על הדשא. אנחנו אוטוטו נכנסים לדקה האחרונה של הערכה. השופט הראשי לירן ליאני ככל הנראה יוסיף כאן תוספת של דקה אחת להערכה בעקבות הפציעות שראינו כאן ב-15 הדקות בחלק השני של ההערכה. רוזנוקוביץ' השוער, לגיל סלם הבלם, ברקוביץ'
רן ברקוביץ' הבלה, מסירה על 60 מטרים. עלי אבוראי הראשון מרחיק את זה, בראל סברי, הקשר האחורי, הקפטן של הפועל הרצליה. בוא נראה מה הוא זומם בהתקפה הזאת, הכדור טוב. לא מגיע הביתה. הנה הוא אושר טפירו, עדיין טפירו. אוהב את הכדור, צריך לשחרר אותו. לא משחרר עדיין אושר טפירו. כדור על סף הרחבה, הגבעה של אל סברי לא מגיע עדיין. והכדור הזה מוגבה, אבל הוא מגיע ישר לידיים הבטוחות של עדי תדמור, השוער הטבריאני. השניות האחרונות של הערכה. דן ויצמן מבקש לבעוט את הכדור האחרון אולי לשטח המגרש של הרצליה. כל תלוי עכשיו בשופט לירן ליאני, אם אנחנו הולכים לנקודות, לבעיטות העונשין מ-11 מטרים. אל סברי ראשון, התקפה האחרונה של הרצליה. אין תוספת זמן כרגע, הנה דקה תוספת זמן, נכנסנו לדקה תוספת זמן להערכה הזו. הכדור ברחבה, אבל יוצא עדי תדמור וקולט את הכדור לפני שמגיע לשם את הנלטה דסה. אנחנו ב-45 השניות האחרונות של המשחק הזה, מסיימים אוטוטו 121 דקות. התקפה ככל הנראה האחרונה של טבריה, שולחים כדור ארוך לכיוונו של החלוץ, אבל הכדור חזק מדי עבור טוויל, והוא נוחת ברגליים ועכשיו בידיים של דורון רוזנוקוביץ'. עלה כבר ליגה לליגה הלאומית עם מכבי שעריים, מכבי קריית גת, רוזנוקוביץ' רוצה לעשות את זה גם השנה עם הפועל הרצליה. והשופט לירן ליאני עם המשרוקית בפה, והנה הוא שורק לסיום המשחק ולסיום הערכה כולה. אנחנו הולכים לדרמה הגדולה מכולם, בעיטות עונשין מ-11 מטרים, הפסקה של 2-3 דקות.